נציב יום לעילוי נשמת יסייס בן וורקה, מנוחתו עדן. אנחנו עכשיו בברכת האילנות בחודש ניסן וחג הפסח, חלק ג'. הנזהר לברך ברכת האילנות כדת וכהלכה, עליו נאמר ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו אדוני, וייתן לך האלוהים מטל השמיים ומשמני הארץ ורוב דגן ותירוש. וואי וואי וואי, איזה ברכות. מי שנזהר לברך ברכת האילנות כדת וכהלכה. מה זה כדת וכהלכה? עכשיו אנחנו לומדים. להבדיל משאר ברכות הראייה, שאין עניין לטרוח ולחפש אותם כדי לברך עליהם, בברכת האילנות יש לטרוח לראותם ולברך עליהם. למה? כי בברכה הזו נעשים תיקונים גדולים ונשגבים, כמו שמובא בזוהר הקדוש. יש גלגולי נשמות ומתקנים אותם בברכה הזאת. לכתחילה ראוי ונכון ליטול ידיים לפני שמברך ברכת האילנות, אלא אם כן מברך מיד לאחר התפילה, שאז הם בחזקת נקיות. לפני כל ברכה צריך אדם לבדוק שהידיים שלו הוא לא נגע במקומות המכוסים. לכן אנחנו הולכים עם הטיסטיס, כן? עם 70% אלכוהול, בשביל לנקות את הידיים לפני כל תפילה ולפני כל ברכות וכו' וכו'. אז לכן לכתחילה ראוי ונכון ליטול ידיים לפני. אבל אם הוא גמר את התפילה והוא יודע שהוא לא נגע ולא כלום, הם בחזקת נקיות. עכשיו, יש לשים לב שבמקום שאתה עומד לברך יהיה נקי מערימות זבל ואשפה, שלא יגיע עליך ריח רע, כי אסור לברך במקומות כאלה. בעת שמברך ברכת האילנות יתבונן במעשי השם הנפלאים, איך מאין נתהוו האילנות, איך נהיה פריחה, איך נהיה לבלוב. מכך יכניס אהבת הבורא בליבו וישאף לדעת את השם הגדול. כמו שאומר הרמב"ם, איך מגיע לאהבה? שמתבונן במעשיו הגדולים של הקדוש ברוך הוא, מגיע לאהבה. אז בשעה שהוא מברך צריך התבוננות לפני, לא סתם מסתכלים וזה ומה. תתבונן. שמו חתיכת גרעין קטן, וזה הסריח ונרכב. אחרי 3 ימים בצבץ גבעול, והלך וצמח ונהיה עץ ועם גזע גדול והרבה הרבה פירות, מאות פירות והכל שמים מים, תתבונן. עכשיו תראה איזה פירות יש לך, כמה ויטמינים יש בזה, כמה אתה זקוק את זה לבניין הגוף שלך, לחיסונים שלך וכו'. כשאדם מתבונן ורואה כמה היטיב לו השם, מהריח הנעים, מהעצים, מהפרחים, מהלבלוב, מהפרי עצמו וכו', מהחן של הפירות. הרוצה לזכות ליראת שמיים תמה וטהרה, יקפיד לברך את ברכת האילנות מתוך ההתבוננות הזאת בנפלאות הבורא. ויש לברך את ברכת האילנות בשמחה, במתינות ובכוונת הלב, מה שאנחנו משתדלים לעשות בכל מצווה. באהבה, ביראה, בשמחה ובזריזות. ולעובדו בכל לבבכם ולדוב כבו, ובחרתם בחיים בחי בהם, עם כל המצוות הכלולות בהן בשם כל ישראל. תמיד אנחנו אומרים את זה. אבל צריך להרגיש ככה. כשאתה מברך את האילנות, זה פעם בשנה, תעשה את זה בשמחה, במתינות ובכוונת הלב.
אם אנחנו דורשים מעצמנו להתחדש כל יום במצוות, כמו שהיום עלו לקרוא בספר תורה, ביקשתי מכל אחד להרגיש כאילו בבר מצווה. אתה עומד עכשיו פעם ראשונה בבר מצווה ומברך בספר תורה וזה. ככה צריך להתרגל. אז זו מצווה שבאה אחת לשנה. וואו, מחכים לזה. מצווה נדירה כמו שאומרים. צריך לייקר אותה, להעריך אותה. לעשות אותה בשמחה, במתינות, לא למהר, רגע הולכת הביתה, הולכת הביתה. הלו, תעמוד, תתבונן, תברך בקול צלול, בשמחה, שירגישו. ראוי ונכון נשתדל לברך את ברכת האילנות בעשרה. אז חסידים ואנשי מעשה משתדלים לברך תמיד בצירוף עשרה. ואחרי זה יש פסוקי תורה, ואחרי זה אומרים קדיש, ואז יש להם לימוד תורה, ויש להם קדיש, וזה עוזר מאוד לברר ולהעלות את הנשמות שבצומח. כי יש נשמות שהן מגולגלות בצומח. ואתה על ידי זה, שאתה עושה את זה כדת וכדין, אתה משחרר אותם. יש לך זכות גדולה להשיב אותם אל צור מחצבתם. עכשיו, בספר בית הבחירה, באות ח' הוא אומר, לפי ריבוי האנשים המתייחדים לעשות המצווה, היא מתעלה עוד יותר, כידוע. אבל לפחות שיהיו 10. אז אם יש 20, 30, 40, כמה שיותר, יותר טוב. לפי תורת הסוד, ראוי ונכון שכל אחד יברך לעצמו ברכת האילנות, ולא שאחד יברך ויוציא את כולם. זאת אומרת, יש לנו הרבה מצוות שאדם יכול לברך ולפתור את כולם, כמו ברכת המזון, כמו ברכת מצוות וכו' וכו'. אבל פה, על פי הסוד, ראוי שכל אחד יברך לבד, לא יהיה חזן וכולם יקשיבו ויענו אמן. אלא כל אחד יברך. למה? כי כל אחד יש לו כוח לברר את ניצוצי הקדושה מהצומח ולתקן כפי כוחו ולפי שורשו עצמו. אז כל אחד הוא מיוחד ומתייחד בברכה שלו ויכול לפעול, אחד יותר, אחד פחות, ולכן כל אחד יעשה. אבל אם אחד יגיד, אז זה רק מה שהוא יכול לפעול. יש פה 10, 20, 30 אנשים, הם יכולים לפעול הרבה יותר. לכתחילה, יש להזדרז לברך ברכת האילנות בראש חודש ניסן. לדעת פוסקים רבים, המעלה של זריזין מקדימין למצוות גוברת על מעלת ברוב עם הדרת מלך, לדעת הרבה פוסקים. זאת אומרת, עדיף לברך ברכת האילנות בראש חודש ניסן אפילו ביחידות, ולא להמתין לזמן מאוחר יותר כדי לברך ברוב עם. ואפשר לראות את זה בביאור ההלכה ובשער הציון, שם מביא. טוב, בכל אופן, נגיד היום ראש חודש ניסן, ואתה רואה שאין ציבור שבא לברך. אולי מחר יהיה, אולי מחרתיים. הרבה מהפוסקים אומרים, תקדים לברך אפילו ביחידות, מאשר ברוב עם הדרת מלך. קהילות רבות נוהגות לברך ברכת האילנות ברוב עם בראש חודש ניסן, מיד לאחר סיום תפילת מוסף. לא ממתינים, כמו שאנחנו עשינו בבני ברק, נעשה בירושלים, מיד יוצאים בית הכנסת, כל הקבוצה, הולכים לעצים, המלבלבים, עומדים בפניהם, מסיימים, חוזרים בחזרה. הרוצה להימלט מכל ספק ומחלוקת, לא יביט בלבלוב של האילנות, אם אין בדעתו לברך עתה.
למה? כי אם הוא כבר מביט, אז צריך כבר לברך. אתה רואה את השבח הזה שהקדוש ברוך הוא מוציא כבר, תכף הפרחים יוצאים ותכף הפרי יופיע וכו'. אז כדי להימלט מספק ומחלוקת, יעשה כך. למה? כי יש מחלוקת בפוסקים, מה הדין מי שראה אילנות מלבלבים בתחילת ניסן ולא ברך? האם הוא יכול לברך כשראה אותם בפעם הבאה? מחלוקת. יש אומרים לא. גמרנו, ראית ולא ברכת, הפסדת. והוכרע שאפשר לברך בפעם הבאה, כמו שמביא המשנה ברורה, סימן רשכ"ו ובשער הציון, אבל מכל מקום עדיף לא להיכנס למחלוקת, לכן להימלט מהספק, לא יביט בלבלוב האילנות אם אין דעתו לברך עתה. הנוהגים על פי תורת הסוד אינם מברכים על האילנות בשבת ויום טוב, ויש שאינם מקפידים בזה. אז הרוצה לצאת ידי חובת כל הדעות, אלה שפוסקים על פי הנגלה ואלה שפוסקים על פי הנסתר, יברך אילנות ביום חול ולא בשבת. כך דעת המקובלים שאין לברך ברכת האילנות בשבת, וכך פסק הגאון הרב בן ציון אבא שאול בשו"ת אור לציון חלק ג', שאין לברך ברכה זו בשבת. אבל אם תסתכלו באורחות רבנו בחלק ג', שם כתוב שבסוף ימיו נהג הסטייפלר לברך ברכת האילנות בשבת. בסוף ימיו. אז כתב המעשה חמד שייתכן שהוא נהג כך מחמת חולשתו הגופנית. למה? שלא היה יוצא מחוץ לביתו לבית הכנסת אלא רק ביום שבת. כבר לא היה יכול ללכת כל יום לבית הכנסת. ורק בשבת היה יוצא. זקן, קשה לו מאוד היה. ולכן שיער בעצמו שאי אפשר לו לצאת ביום חול במיוחד לצורך ברכת האילנות, ולכן בשנים האחרונות לחייו ברך בשבת. והכלל הוא אין למדים הלכה ממעשה. למה? אתה רואה מעשה ואתה לא יודע מה הסיבות, מה הנימוקים. אבל בהלכה כתוב במפורש מה ולמה, ואם אתה רוצה לצאת דעת כולם בלי שום בעיה, אז להגיד בחול. לדעת כף החיים באור לציון צריך לברך על שני אילנות לעיכובה, ואם אין שני אילנות יברך בלי שם ומלכות. ולכתחילה ראוי ונכון לברך רק שהפרחים קיימים ולא לאחר נפילתם. אפשר לברך גם על עצי זית שהפרח שלהם קטן יותר משאר אילנות. אבל המשנה ברורה בסימן רשכ"ו סעיף קטן ד' התיר לברך גם כשיצאו כבר הפירות. אך יש שחלקו על כך, כמו שמובא בכף החיים וגם באור לציון. אין לברך, לא אסור, אין לברך על אילנות מורכבים למרות שהפירות מותרים באכילה. על זה נאמר לו שווק חיה לכל בריה. יש רק 4 סוגי עצים שהם מקוריים ולא מורכבים. כל השאר מורכבים. לך חפש עכשיו איפה תמצא אותם. כרגע אני לא זוכר בדיוק מי הם, אבל
עד מחר תזכירו לי, אני אשתדל להגיד לכם מי הם 4, ואני אכין לכם כמה דברים שתראו מה מורכב כל פרי ופרי שאנחנו חושבים שזה פירות לא מורכבים. זה לא יומן, פעם אחת למדתי את זה, וזה עשיתי לזה אפילו ראש הטייבס, אבל פרח מזיכרוני כרגע, אבל פה כתוב, אין לברך על אילנות מורכבים למרות שהפירות מותרים באכילה. אז איפה ילכו אז איפה יברכו? מחר נראה שזה בעיה. אבל מה הוא אומר פה? במה דברים אמורים? בעץ הראשון שנעשה בו איסור. הציל אותנו. אבל במה שגדלו ממנו אין לחוש. בהרכבה הראשונה שם הבעיה. אבל אחרי זה שממנו נוצר עצים אחרים, זה כבר אלפי שנים, כן? ואפילו אם נעשה על ידי ענף מן העץ הראשון, אז לכן נוהגים היום לברך על אילנות של פירות הדר, אף על פי שמוצאם מאילנות מורכבים על סתם אילן. כל שאין ידוע שנעשתה בו הרכבה, עכשיו יכול לברך. ככה מובא ברב פעלים, הבן איש חי, חלק ב', אור החיים, סימן ל"ב, ובאור לציון, חלק ג', פרק ו' וכו'. נו, ניצלנו. לכתחילה ראוי ונכון שלא לברך ברכת האילנות על אילנות שעדיין הם בשנות העורלה. הופה. צריך לדעת להבחין עכשיו איפה כן ואיפה לא. אצלנו בגינה בירושלים שמנו עצים רק בראש השנה לפני שעברנו לפה. אבל יש שם 1 או 2 שהיו קיימים, רק אני לא יודע כמה זמן הם כבר היו קודם. ואני לא יודע אם אפשר לברר את זה, אבל טוב. אולם בסתם אין צריך לחשוש שהם אילנות עורלה ויכול לברך. זאת אומרת שאתה רואה עצים, בפרט שהם גדולים והכל. ככה מביא הגאון הרב בן ציון אבא שאול בנר ציון פסח עמוד ב'. מקום הברכה. לכתחילה ראוי ונכון לברך ברכת האילנות במקום שיש בו הרבה אילנות. למה? כדי לעלות על ידי הברכה את ניצוצי הקדושה מכל מה שיש שם. כמה שיש שם יותר, אתה פועל יותר. ככה מביא כף החיים. סימן רש כ"ו סעיף קטן ב'. יש שמסתפקים, דהיינו, מספיק להם בשני אילנות, ויש מהדרים ששני האילנות יהיו שני מינים שונים. ככה מביא כף החיים. ויש סוברים שאין זה מעכב, וכך מביא בדי השולחן סימן סמך ו' ומעשה חמד פרק ו'. לפי תורת הסוד יש עניין גדול לברך ברכת האילנות מחוץ לעיר בשדות ופרדסים. ואני יודע שהיו תלמידי חכמים גדולים, לוקחים אוטו ונוסעים לפרדסים וזה. למה? מכיוון שיש שם ריבוי נשמות מגולגלות. וזה מובא בזוהר פרשת בלק קצ"ו. אבל אם היציאה הזו תגרום לביטול תורה, יכול לכתחילה לברך בעיר. ככה מובא בהליכות מועד פרק ב' וכו'. יש להיזהר, כבר אמרנו, שהמקום שמברך בו ברכת האילנות יהיה נקי מפחי אשפה. לפי תורת הסוד יש תיקון לנשמות על ידי ברכת האילנות, ולכן יש לברכה עניין שיברך בקול ובכוונה רבה. אם הוא פולט אותה ככה בשקט, הוא לא יכול לפעול, אבל צריך לעשות זאת בקול, ככה אומר כף החיים וגם בזוהר הקדוש.
בספרי הסוד מובא כי בעת הברכה יש לכוון להעלות את כל הנשמות המגולגלות בצומח. כך מביא כף החיים בשם החידה והרב דבליצקי מנוחתם עדן. החידה הקדוש כותב, מאוד התעצם האדם בכוונתו בברכה זו, שהיא לתיקון הנשמות שהן מגולגלות בעצי השדה והעשבים בזמן הזה, ויבקש עליהם רחמים. יש את הנוסח אחרי הברכה שאומרים של התיקון, מה אומרים ומה פועלים. הנוהג לפי תורת הסוד, לאחר ברכת האילנות מפרישים 3 פרוטות ומרבים בברכות לעילוי נשמות ישראל בתיקון הנשמות המגולגלות בעצי השדה ומבקשים עליהם רחמים. כך מביא כף החיים הקדוש. ולאחר מכן כמובן מודים לשם יתברך על שזכו לקיים מצווה זו כתיקונה. יש אנשים, ראיתי אשכנזים, לא כולם, אבל באים, ליד העץ כתוב את הברכה, מברך, לענות בהם בני אדם, טרח, הולך ביי. שלום, גמר את הסיפור. מה אכפת לו שאנשים תקועים שם, צריך לשחרר אותם, וזה וזה וזה. זה יותר משחרור החטופים בעזה. זה אנשים שתקועים שם, מי יודע כמה זמן הם תקועים? יותר מחצי שנה. עברה שנה כבר. את מי ששחררו, שחררו. מי שלא שחררו, עדיין תקוע שם. צריך לשחרר אותו. אז אחרי כל זה שזכינו לעשות את מה שזכינו, צריך להודות לשם יתברך. אז איך מודים? הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקוראי עונג שבת. עם מקדשי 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 שמי שבת. עם מקדשי מקדשי שמי שבת. תודה רבה, שיהיה לכם יום טוב ומוצלח. לא לשכוח, לפני שמגיע זמן ברכת האילנות, חוזרים שוב על ההלכות, להתרענן ולא לשכוח, חבל. כל פרט ופרט משנה את המצווה בערך שלה, והשפע שירד בגינה עבורך ובשביל כלל ישראל. גם מתברכים הפירות של העצים בזכות הברכות האלו. כן? הרי אני מכוון קיים